אנחנו צריכים להבין, רבותיי, מה זה מעלה של מצוות שאנחנו עושים. כמה המצוות שלנו יכולות לשנות מהלכי טבע, כוכבים עם סילותם. במציאות שלנו, רבותיי, הרי יש נבואות. יש נבואות, וכל הנבואות התקיימו. יש נבואות זעם. ואני עומד ושואל, רבותיי, האם מה שהנביאים כתבו על מלחמת גוג ומגוג, ועל צרות ואיסורים בר מינן שעתידים להיות בזמן המשיח, וכל מיני דברים נוראים, יקרו או לא יקרו? מה אתם אומרים? אז אחד אומר לי, בטח, נביאים, איך אתה שואל שאלה כזאת? מה זה, כפירה? לא, זה לא כפירה. לא חייבים לקרות. אבל זה נביא. נכון. אומר הרמב״ם, תדע לך, נביא שהתנבא נבואה טובה על עם ישראל, ולא קרה אותו דבר, אומר הרמב״ם, בן מוות אותו נביא. למה? כי הקדוש ברוך הוא שאומר דבר טוב על ישראל, הוא לא חוזר בו אחורה. אבל נביא שאמר גזירה רע על ישראל, ולא קרה, זה לא נביא שקר. למה? כי נבואה רעה לא חייבת להתקיים. למה? כי למה הקדוש ברוך הוא שלח את הנביא? בשביל לספר לך מה יהיה? מה זה, חדשות? לא. הוא שלח ספר לך כדי שת... הלו, תקשיב לנביא, תעשה תשובה ויתבטל הגזירה. או, אז אם חזרנו בתשובה, בוטל הייתה גזירה, בכוכבים זה כבר כתוב, רעה נגד פניכם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את זה. באו פעם, מי זה היה? אחד מגדולי האדמו"רים, בתקופת אחרי הבעל שם טוב והתלמידים שלו. מי זה היה? רבי דוב בן בר ממזריץ' כמדומני? לא זוכר, אולי. אחד מגדולי האדמו"רים באותה תקופה. תקופה של נפילים. אמרו לו, רבנו, מה? מה הולך? הוא רואה אותו, קוראים אותו אדום. הוא אומר להם, רואים אותו יושב, היה יושב הרב, והפנים שלו אדומות, הם יודעים שקורה משהו, רואים אותו, הפנים שלו אחרי שהוא עושה כביכול עניית נשמה, הוא חוזר והוא לא שמח. אומר, מה קרה? אומר להם, אתם לא מבינים, השם יצילנו. גזרה רעה ונוראה, נגזר שיהיה רעש גדול. אתם יודעים מה זה רעש? רעידת אדמה. וימותו המונים. אבל תתפללו, אנחנו בעזרת השם נמתיק את הגזרה. אותי תקשיבו טוב מה הוא אומר. מתפללים, תהילים, צום, הפך את העולם הרב. רואים אותו עושה עליית נשמה עוד פעם, אחרי כמה ימים שם זה. והפנים שלו מחייכות. תקשיבו טוב רבותיי, תקשיבו טוב למלל הבא. אתם יודעים מה אומר להם? ברוך השם, הצלחנו לבטל את הגזרה, תראו איזה יופי. מה היה צריך להיות? רעש, הפכנו את הגזרה לצירוף אותיות אחר. רעש, אותיות, ערס. ערס זה מיטה. אומר, דעו לכם ואתם תראו. תגיע לפה מיטה גדולה מאוד, עשויה מברזל, יובילו אותה לפה לנמל, ירכיבו אותה, יישאו אותה למעון המלך שם, למעון של השליט, ישימו אותה שם, לא יודע מי רצו שם לשים, את עוג מלך הבא שם, לא יודע מי, והכל יהיה בסדר. רבותיי, אנשים, אולי הרב ימציא שצריך להיות רעש ואיזה... אמר להם, ביום זה וזה אתם תראו, רבותיי, הגיעה אונייה, והגיע ערס גדול, ספינה מורידה, מיטה ענקית, מרכיבים אותה על החוף, וכולם עומדים להסתכל, הם לא מבינים למה הם עומדים להסתכל, מה זה, בני ברק, ראו חתול, כולם הגיעו, מה קרה פה? מה קרה, מרכיבים איתם, מה אתם השתגעתם? הרב אמר, נכון, יש בשמיים צירוף אותיות, רש, עין, שין, אנחנו נסדר אותו אחרת, ערס, רעש, ערס.